שלום, אני עכשיו עורך סרטון די קצר עליי פתחתי קריירה בפיפה 18 עם מנצ'סטר יונייטד דזיתי, אם אתה רואה את הסרטון הזה לא לדאוג כי אתה יודע כי עכשיו אני אומר פתחתי קריירה עם יונייטד ב-2018 ובפיפה 21 הפעם אני כבר פתחתי אותה קריירה עם סיטי פתחתי קריירה עם סיטי ב-2021 לא ב-18 כי לא רציתי אתם יודעים להרוס את הקריירה עם יונייטד ואני וסיטי נעשה את זה ועכשיו הסיפור האמיתי שבגללו הגענו לסרטון. אז סיטי זכתה רק פעם או פעמיים בפרמייר ליג. כן, לא יותר. ואני אסביר. תמיד הקבוצות שעקפו אותה. זו באמת ליברפול בזמנים שלה. מה שכן, 2018, עונות 2017-2018 ו-1995-6 שלה, הם העונות שהם זכו. בכל שאר העונות של הפרמייר ליג, מי שעקפו אותה תמיד זה ליברפול בזמנים הכי הכי טובים שלה, גם בעוד כמה תקופות. היה גם את לסטר סיטי, היה את מנצ'סטר יונייטד, ליברפול אמרתי, כן אמרתי ליברפול, אפילו אברטון פעם עקפה אותה, אבל די, אני רוצה להוכיח לשאר הקבוצות שלא רק הם זוכות. פעם שלישית בקריירה שאני פתחתי בפיפה 21, כן? אז איתי לא לדאוג לגבי פיפה 18 ויונייטד. אם אתה רואה את הסרטון. כי פתחתי שם הקריירה עם יונייטד ב-2018 והיא נשמרה. אז מה שבעצם אמור לקרות... זה שאני משאיר את הקריירה עם סיטי ב-21 וגם של מנצ'סטר יונייטד ב-2018 שסיכמנו שנפתח קריירה עם יונייטד גם היא נפתחה ונשמרה וזה מה שרציתי לעדכן שסיטי זכתה רק בשתי פרמייר ליג יאללה, ביי. אגב, לתארים אחרים אני לא אכנס. זה באמת להיכנס למשהו שקשה להסביר. ביי.